טוב רבותיי, אנחנו במזל שור, אדם שנולד בחודש אייר, אז המוטיב העיקרי של מזל שור זה שמירה. השמירה רבותיי, הוא שומר על כל מה שקשור אליו, ואולי נסביר בהמשך. על כל פנים הוא עקשן מאוד, יש בו פשטות רבה, הוא מתפתה וחפץ בהונאות החושיות של העולם הזה, מאוד מאוד אוהב הנאות, לבלות, השגרה והפשטות מאוד חביבים עליו, הוא לא אוהב שינויים, כן, הוא לא אוהב שינויים, אלא אם כן הוא יוזם אותם, אבל בדרך כלל הוא מעדיף את שמירת הקיים, הוא שומר, שומר מאוד על שלו, על המשפחה שלו, על הבית שלו, כל עוד קיומו מובטח ומוגן, אז הוא שבע, כן, שבע רצון נקרא לזה, וגם נינוח, טוב לו, אל תתעסק איתי, לא יתעסק איתך, כמו שאומרים. הוא לא נזקק הרבה לזולת, הוא גם לא אוהב לקבל מהזולת. כן? יש לו, את, יש לו גם מידה של, של... אם הוא באמת מתוקן, אז הוא אוהב לעשות צדקות. הוא בעל מזג נוח, ויש לו גם שלווה פנימית, אם לא מעצבנים אותו כמובן. חוש עסקי. מפותח, ולפעמים בעל דמיונות גדולים בעניין הזה, צריך להיזהר. הממון חשוב אצלו מאוד, ולעיתים גם מסנוור אותו מאוד, וצריך להיזהר מזה, כן? אדם כזה יכול להגיע בנקל למצבים לא טובים בעניין הממון. הוא מצטיין במידת הגבורה שבו, ממש, יש להם אנשים גם די חזקים וגם גיבורים, וכמובן, הוא טיפוס שמוכן לשאת בעול, אין עול, עול הנישואים, אבל הוא צריך להיזהר גם מכעסים, ממחשבות רעות שיש לו אותם, ומריבות שעלולים להיווצר. לכן אדם כזה, רבותיי, שנולד בחודש הזה, ההצלחה שלו תלויה ביראת שמיים. לאבות השם, ללכת בדרכי חכמים, צדיקים כמובן. הטוב ביותר שאדם כזה יהיה חסיד, לא רק סתם דתי, אלא חסיד, שיהיה שייך לחסידות. אני תמיד מוצא את רבי נחמן מפעילי זכותו תגן עלינו. ואז כמובן ייטב לו. ואני רק חוזר, הוא צריך מאוד להיזהר ממריבות, כעסים ולעבוד על מידת העצלות. חזק וברוך, כן.